אתם אנשים שיושבות בבית, גם בעלים נמצאים בצבא, וגם קורונה, וילדים בבית בסגר, וזה לא פשוט, ממש לא פשוט. אבל דעו לכם, מצוות המצוות עכשיו, זה לחפש את הטוב שבכל דבר. וכשמחפשים את הטוב, אז אפילו הסגר, וזה שהבעל נמצא בצבא, זה יכול להיות מעלה. כי בסופו של דבר, המבט שלנו הוא מפנה את המציאות. זה היה הסיפור עם אסתר המלכה. בהתחלה היא חושבת שהיא עבדי המלך, וכל ועם מדינות המלך, היא לא יכולה ללכת למלך בכלל. היא מרגישה כמו שיהודי מרגיש בגלות. היא מרגישה גרוע. היא לא רוצה, אין לה אומץ נפשי ללכת אל המלך. ברגע שהיא בראש עושה את התהליך, את העבודה הרוחנית, והיא מבינה שהיא באמת לא עבדי המלך, אלא היא מלכה. ברגע שהיא מבינה את הנקודה הזאת, באותה שעה היא לובשת מלכות, והולכת לאחשוורוש, ומבטלת את הגזרה בחוכמה, בפיקחות, בשכל, אבל מתחיל בלבישת אומץ. ההתבוננות על החיים, היא משנה את המציאות בסופו של דבר. ואם אנחנו נאמץ לעצמנו התבוננות נכונה על החיים, אז כל הבית שלנו יראה הרבה יותר שמח, הרבה יותר טוב, הרבה יותר מהיר, ובצדק. כי מגיע לכם, אתם שהבעלים שלכם נמצאים כעת, בשליחות למען עם ישראל, מגיע לכם כל הברכה וכל הטוב שבעולם. יהי רצון שיהיה לכם אורה, שמחה, ששון, יקר, ברכה, נחת, כל הבית, מילדים, מהכל. פורים שמח.